עם שיר ושיר. איזה יופי פה. תודה רבה. תודה, תודה לכם. תודה רבה. תודה לכם. טוב, קצת לספוג שמש. תודה לכם. של מי הכלב? שלך. איזה סוג זה? נענית, ישראלית. נענית ישראלית, כל הכבוד. טוב, גם לה מגיע קצת. ישראלית אמיתית. יאללה, לכולכם מגיע. יצאתם להתארח קצת? כן. יפה מאוד. תראה, על ירושלים, יש משהו יותר יפה מזה? אין על ירושלים. אין על ירושלים, אין, נהדר. הוא השתגע מזה. תשמע, אני זוכר את זה. אתה זוכר? קוראים לו גיא. זה היה במטוס, אוקיי, תמסרו לו דש. איזה יופי. שלום. שלום לכם. גם אתם יצאתם קצת להתארח? כמובן שיש מרחב מוגן במקום כזה. מרחב מוגן, איפה את יודעת? ממש שמה, בטח. א' ב' זה לבדוק. כמה צעדים מכאן, נכון? וכמה צעדים. יופי, זה הכי חשוב. צעד לנצח ואנחנו נשמור על עצמנו. מצוין, זה בדיוק. חד משמעית. את אמרת הכי טוב. הציבור מבין את העניין. אבל הנה הפרט הכי חשוב. איך קוראים לך? שיר. מה ששיר אמר, ואת? שיר גם. יש לנו שני שירים כאן. מה ששיר ושיר אמרו זה הדבר המרכזי. צריך להבין, זה דורש אורך רוח, אבל זה גם אפשר לפעמים לצאת לרוח, להתאוורר, אבל תמיד להיות ליד מרחב מוגן, וגם פה יש.